טוב, תקשיבו, חזרתי לחלק 2. מה שאני צריכה לטרנד את אלה, ואני עוד מעט עושה, אבל לא עכשיו. אתם שיקחו לי את הדמויות, כן. הנה ויישליש. כן. אבל בוא לראות לכם משהו קודם. תקשיבו. דקה. הם ממש הם גרועים, אבל לא בא לי לעשות עליו טרנד כי הוא גרוע. לא כזה גרוע, אבל גרוע. ממש בא לי לעשות טרנד עליו. אבל אין לי את כל הדברים האלה, אין לי את התמנון, אין לי אותם. כן. לא נורא, בפעם אחרת. טוב, לא יוצא משהו טוב, למה לא? לא יוצא משהו טוב, איזה מזל. מזל אבל שמעת. הנה עוד מקרר. דקה. יש לי כבר מקרר. אבל אני אקח עוד אחד. אין לי מקום, שיט. אפילו אם יהיה עוד מלא מקררים, לא יהיה לי מקום. אבל שלי בטוח. בסדר. ביי.